רבה יובל, אם נסעתם לאחרונה בכביש החוף, סמוך לנתניה, בטח שמתם לב לנתיבי תנועה שעומדים ריקים חודשים ארוכים. אלה נתיבים מתחלפים, נתיבים שיכולים לשנות את כיוון הנסיעה בהתאם לעומס בכביש. הילי קרן עם הצצה ראשונה לפרויקט שאמור להקל על הפקקים. ההדמיות האלה לא לקוחות מהמזרח הרחוק או מארצות הברית, אלא ממחלף וינגייט, סמוך לנתניה, אחד מעורקי התנועה המרכזיים בישראל. ולראשונה, בקרוב מאוד ייפתחו כאן נתיבים מתחלפים, וכשמם כן הם, כיוון הנסיעה בהם מתחלף לפי צורך. 40 קילומטר לשעה, זאת המהירות הממוצעת כאן בכביש 2 ביום טוב בשעות עומס. כרגע יש כאן 4 נתיבים לכיוון, בקרוב יתווספו 2 נתיבים נוספים שכיוון התנועה בהם יתחלף בהתאם לעומסי התנועה, וכך הם מקווים, מהירות הנסיעה תגיע לכאן ל-70 קילומטרים גם בשעות העומס. הפרויקט הזה, שנועד להקל את העומס באחד מהצירים הכי פקוקים בארץ, צפוי להתחיל לפעול כבר בחודשים הקרובים. בשעות הבוקר, כשהכבישים דרומה לתל אביב עמוסים, גם הנתיבים יתחלפו ויזרמו דרומה. בצהריים הכיוון יתהפך ויזרום עם הפקקים צפונה. מימיננו זה הנתיב לכיוון תל אביב, אנחנו רואים שהוא עמוס. משמאלנו זה הנתיב לכיוון נתניה, אנחנו רואים שהוא פנוי. יש פה 2 נתיבים עתידיים שהולכים להתחלף מבחינת כיוון ביחס לשעות היממה. הנתיבים המתחלפים הם פתרון אהוב בעיקר בסין ובארצות הברית, ועכשיו עושים עלייה לישראל. בשלב הראשון יהיו מיועדים בעיקר לנושא התחבורה הציבורית והשיתופית, כלומר אוטובוסים, מוניות ורכבים עם יותר מ3 נוסעים. אנשים פה יעמדו בפקקים, פשוט יקנו במי שנמצא פה. זה יעשה המון חשק להיכנס לפה. זה מיועד למי שנוסע היום מאזור נתניה והסביבה לכיוון תל אביב, ורוצה לחסוך מעצמו את הפקק המטורף הזה שאנחנו רואים פה. זה ידוע שזה אחד הצירים הכי כבדים במדינה. אז אנחנו יודעים שהוספת נתיבים נוספים לכביש לא בהכרח מורידה את העומס, אז מה בעצם עושים פה? אז הנתיבים האלה הם בעצם רק חלק אחד מתוך פרויקט גדול, פרויקט הנתיבים המהירים, שהמטרה שלהם היא לאפשר לאנשים להגיע ולהחנות את הרכב שלהם באותם חניונים גדולים, ולא להיכנס אל תוך המטרופולין, ובכך אנחנו מקווים להפחית את העומס בתוך מטרופולין תל אביב. הנתיבים המתחלפים הם רק חלק קטן ממיזם ענק של חניונים חינמים באזור שפיים וראשון לציון. שם ניתן יהיה להשאיר את הרכב ולנסוע למרכזי התעסוקה בשאטלים חינמים. הנתיבים המתחלפים שיפתחו בתחילת 2026 כחלק מפרויקט הנתיבים המהירים הם מהלך תחבורתי פורץ דרך, טכנולוגיה שמאפשרת ניצול חכם של תוואי הכביש עם כיוון נסיעה משתנה בהתאם לעומסי התנועה בפועל. ועדיין הפרויקט הזה הוא רק טיפה בים. רוב הכבישים במדינה עומדים, בעוד התחבורה הציבורית מתפקדת בקושי. הפרויקט הזה יכול להועיל, אבל כדי לחולל את השינוי נדרש פתרון עמוק יותר כדי שנפסיק לעמוד בפקק. מיד איך קורה